אנחנו ברוך השם עובדים עם הרבה צעירים, סטודנטים ומה שנקרא young professionals, זוגות צעירים. כמובן אנחנו חוגגים איתם את החגים עם זום, ובכלל נותנים להם מקום שאפשר להם, שיהיה להם חיי חברה בין יהודים, שיכירו עוד יהודים מכל מיני ארצות, אם זה אומר סדנאות, אם זה אומר הרצאות מעניינות בכל מיני דברים, אם זה אומר חגיגת חגים יהודים, ארוחות שבת, שיעורים, מה שנקרא ערבי חברה, כל מה שנותן בעצם בית לאנשים האלה, ליהודים האלה, הסטודנטים והזוגות הצעירים. באמת בהתחלה ההשתתפות הייתה יותר קטנה, והיום ברוך השם זה גודל וגודל, ההשתתפות גודלת כל הזמן, ויותר ויותר אנשים רוצים להשתתף בפעילות. ואפשר לראות גם שינוי אצל הסטודנטים עצמם ואצל האנשים עצמם שמשתתפים בפעילות בכלל, את מה שנקרא, את הקשר היותר קרוב שיש להם לזהות היהודית שלהם, את הרצון קצת לחוות חיים יהודים בעשייה פרקטית, את הרצון להיות חלק מהדבר הזה, מהזהות שלהם וכולי, ורואים בפועל איך אנשים משתנים וגם גודלים מבחינה מספרית וגם משתנים, משנים קצת את האורח החיים שלהם לפעמים, ומרגישים יותר ויותר קרובים לזהות היהודית שלהם ולמה שנקרא למסורת אבותיהם.